אנחנו כאן, במקום המהמם הזה, בעוד תוכנית של מושג השכל, של הרב חיים זעיד ושל עבדכם הנאמן, והפעם, צדקה תציל ממוות. כמה זה קשה לתת צדקה, במיוחד כשמבקשים ממך. לא כשאתה בא ואתה נותן מעצמך ווואי, כל כך בא לי לתת צדקה, אני רוצה להרגיש טוב עם עצמי. שבא אליך בן אדם, אומר לך, תן לי בבקשה צדקה, אני צריך. כמה זה קשה לפתוח את היד ולתת. הרי על דברים אחרים, קל לנו להוציא על עצמנו, להוציא על אנשים שאנחנו אוהבים, אבל צדקה, אפילו אם זה עשירית מהמחיר, עדיין קשה לנו להוציא את זה. למה? ועד לאן מגיעה מעלת הצדקה, עד כדי כך שאומרים, צדקה תציל ממוות? בואו נבדוק. דורון היקר, מה נשמע? שלום עליך, כבוד מה הרב. מה שלמה? איזה מקום, אה? חבל על הזמן. אין דברים כאלה, במיוחד עם הרב זעיד. מה קורה? השתבח שמולד. צדקה תציל ממוות. אנשים, אני לא פעם ולא פעם הם רואה. אוספים כסף. בואי נלך תעבוד. מה הקשר שאני אביא לך? אבל לא מבינים את העניין. זה לא הנושא של לעבוד או לא לעבוד. גם אדם שעובד צריך להביא צדקה. הקדוש ברוך הוא אומר, בחנוני נא בזאת. אני רוצה לראות שאתם בכסף שלכם, לוקחים מתוך הכסף שלכם ומביאים למישהו שזקוק, בחנוני נא בזאת. זה בחינה של הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר על מעשר. מעשר. צדקה זה מעבר למעשר. סתם. אדם שאין לו, אדם שזקוק. לתת משלך, זה מאוד קשה. זה מאוד קשה. כי אדם עבד על הכסף. עבד על זה, טרח. מה פתאום שאני אביא לו? למה? מה קרה? אני חייב לו משהו? כמו שאמרתי לך, הוא רוצה ללכת לעבוד. לא. צדקה. האני חשוב. כמת. כמו מת. למה? למה דורון? למה אני כמו מת? כי אדם שאין לו כסף זה כמו אדם שאין לו חיים. אי אפשר לזוז. בא אני ואומר, אני הולך למות, אני צריך לגדל משפחה, אני נפלתי באיזה חובות, תעזור לי. אומר ברור עולם, תמורת זה שאתה תביא לו חיים, אני אביא לך חיים. צדקה תציל ממוות. מידה כנגד מידה. חיים תמורת חיים. יפה, איזה ביאור. צדקה תציל ממוות, דורון הצדיק. אני חייב לספר לך משהו. הייתי אצל חבר שלי באיזה חופה. תזכר גם אתה בעזרת השם. אמן, קרוב ממש. אני אסדר חופה בעזרת השם, סייעתא דשמיא. או, עוד שמה בהרי יהודה, או בחוץ. מי הקלה? טוב, לא בפורום הזה, לא בפורום. כבחמורה כרגע. קלה כבחמורה. דורון, אני עומד בחופה, אתה לא מאמין. הולך החתן עם שתי ההורים, כמקובל, ושרים. אתה יודע, הרי את מקודשת, רגעים של... האבא של החתן הולך עם החתן, פתאום מגיע מישהו, נראה שהשם יעזור, עוצר אותם באמצע, תבין שהצלמים מצלמים, וידאו. ואתה שם אתה רואה את זה. אני הייתי בצד, כן. פתאום בא בן אדם, שיהיה בריא, נכנס להם בתוך ההסרטה, החתן בדרך לחופה, בתוך ההסרטה, והוא עושה אצ'ולדיק, אצ'ולדיק, ביידיש אצ'ולדיק זה, סליחה, אצ'ולדיק, אצ'ולדיק. אבנה צדוק, תביאו לי צדקה, חתן צדיק, תביאו לי צדקה. המסריט כמעט הביא לו כפה. בטח. המסריט התעצבן. אבל, שמע, דורון, האבא לא התבלבל, רימז למסריט, הכל בסדר. עצרו רגע, האבא הוציא מהכיס שטר של 100 שקלים, הביא לו, אמר לו, תברך לחתן, תהיה בריא, תודה רבה. הלך הצידה. מספר לי האבא הזה, אומר לי הרב זעיד, אוהב סיפורי אמונה? הוא אומר לי הרב זעיד, תקשיב, דורון, אתה תתעלף, אתה תיפול למים, מה אכפת לי? הלוואי, לא נותנים להיכנס. איי, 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 תקשיב לי. הבן אדם מספר לי, הרב זעיד, התחתנו הזוג, הכל בסדר גמור, והבן שלו היה צריך איזה טיפול רפואי בבית חולים. אוקיי. הוא מגיע לבית החולים,
אין תורות, אין כלום. יש בעיה. ואם התור ידחה, זה ייצור בעיה קשה מאוד בחלק הרפואי שלו. הוא אומר לי, הרב זעיד, אתה לא תאמין. אני רואה לידי את הבן אדם הזה, יושב שם. זה שאסף כסף. Okay. אני אומר לו, תגיד, אתה לא היית בחתונה אצלנו לאסוף כסף? הוא אומר, כן. זה אתה שעזרת לי ב-100 שקל? אני פה, בטיפולים רפואיים. מה אתם עושים פה? הוא אומר לו, החתן גם צריך איזשהו עניין, הבן שלי. אבל אין תורות, אין כלום. הוא אומר, מה אין תורות? תוך 5 דקות סידר לו תור לאותו יום. הוא אומר לי, הרב זעיד, אני ראיתי מה זה צדקה, תציל ממוות. באמצע החופה. באמצע החופה. עצר, אבל הוא לא ידע שהמאה שקל האלה והבלגן הזה באמצע החופה, זה הציל ממוות. זה גרם לו אחרי זה לרופא לקבל תור ולקבל שפע של ישועה מבורא עולם. איזה סיפורים, כבוד הרב. אה? שהם ישמור אותך. זה יאומן. זה הסוד. כבוד הרב, אנחנו גם רואים שצדקה, הרי דיברתי בהתחלה, בפתיחת התוכנית, דיברתי על זה שלפעמים בא, מגיע לך בן אדם ואומר לך, תן לי, כמו אותו בן אדם, אומר, תביא לי צדקה. שזה לא בא ממך, זה בא כאילו בסוג של כפייה. ואנחנו רואים את זה למשל עם אליהו הנביא, שהוא הגיע לאלמנה ואמר לה, תכיני לי קודם כל לאכול, תכיני לי לך ולבן שלך. אמת. קודם כל לאכול. הוא כאילו ביקש ממנה את הצדקה ואין לה כלום, אין לה כלום מה לאכול. ועל ידי זה שהיא נתנה לו צדקה, כד הקמח לא תחסר וצפרת השמן לא תכלה. אז אנחנו רואים שהרי יש לנו ציווי שאני, שמתפרנס מהצדקה, גם מחויב לתת צדקה. כדי שיהיה במה להתברך. הצדקה היא הכלי שמברך אותך. השפע, השפע, השפע שנותן. זה כוח, כוח גדול של צדקה, כוח גדול. שאדם נותן משלו, אתה עבדת, זה שלך, קשה לך. אבל אתה מוכן להוציא משלך למען השני, הקדוש ברוך הוא נותן לך שפע של ישועה. אבל אם אין לבן אדם, אין לו נגיד, עכשיו לא יודע מה, נמצא במינוסים וכאלה, אתה יודע, רוצה לתת, אפילו 5-10 שקלים אין לו לתת. דורון הצדיק, צדקה זה לאו דווקא כסף. צדקה זה גם אם אדם אין לו כסף, אבל הוא יכול לעשות מעשי חסדים שעולים כסף. הבת שלי היא מורה לחשבון, מוכשרת. מול אבא שלה, תעזוב את הנושא הזה עכשיו. זה לא כזה ירושה הדברים האלה. כן, בטח. הבת שלי שתהיה בריאה מורה לחשבון, אמרת לביתי היקרה, היא התחילה לעשות שיעורי עזר כזה, אתה יודע, לבנות שרוצות. היא אומרת לי, אבא, יש רישום, אין רישום. אמרת לה, רוצה רישום? צדקה. קחי תלמידה אחת יתומה, שאין לה מי שישלם לה, תעשי לה בחינם. דורון, תאמין לי, היא עשתה את זה לתלמידה, פתאום טלפונים בלי סוף. למה? צדקה. זה כוח. אין לך כסף. הפוך. הבת שלי עשתה כי אין לה כסף, היא רצתה שיעורי עזר. אבל בגלל שהיא התחילה עם יתומה בחינם, עשתה צדקה, משכה את השפע של קדושה, של בורא עולם, נכנס מלא. כבוד הרב, אני חייב לספר לך סיפור. לאחרונה הזדמן לי לעשות איזושהי צדקה כזו, לאו דווקא בכסף, אלא במעשה. הגעתי לאיזה יום הולדת של ילדה שאבא שלה לא בקשר איתה וכולי. וביקשו ממני להופיע שם בהתנדבות ובכיף. אדם שאני עובד איתו, תקליטן. והגעתי לשם, אתה יודע, באמת, בשיא הכיף. נהניתי, לא רציתי בכלל, כי לא באתי בכלל במטרה לקבל איזה טובת הנאה או משהו. ככה זה מה שעשיתי. עכשיו, אני מלמד כבר תנ"ך בבית ספר. והם החליטו בבית הספר שהם רוצים אותי למופעים של סוף שנה. קיבלתי הופעה לכיתות ז', לכיתות ח' ולכיתות ט'. 3 ימים אחרי ההופעה הזאת הגעתי לבית ספר ללמד, אמרו לי, תשמע, רק תגיד, אנחנו סוגרים אותך עכשיו. רדפו אחריי. רדפו אחריי. השתבח שמו לעד. אם סיפרת סיפור, אני גם אספר לך סיפור קטן. הייתי בערב פסח בדרום אפריקה. בערב שבת, עומדים זוג בכניסה, רוצים להיכנס למלון. רוצים תורה, יהדות, אבל אין להם כסף לשלם. והמלון שמע, $1,500. דורון, אני אוהב אותך, אתה מאמין לי. כן. לקחתי את הוויזה שלי, הלכתי לאחרי, אמרתי לו, שים עליהם את ה-$1,500. עכשיו אני לא מאמין. עכשיו קשה לי להאמין. מה אתה אומר? חכה, אני אראה לך, חכה, אל תדאג. אני מחזיר רק בזמן.
$1,500 שמתי עליהם שיכנסו. שיהודי יהיה לו מקום בשבת. היה שבת מאוד יפה, עושה שבת, הזוג הזה באו, גיל, קראו לו גיל, ערב, תודה רבה, ואיזה חיבוקים. נסעתי לכיוון הג'ונגל, ניסה פעם, מקום מדהים, נסעתי לכיוון הג'ונגל, האוטובוס שנסענו איתו, ירדנו למטה, החבר'ה ירדו לסיגריה וזה, אני לא אומר שאני ברוך השם, ירדנו למטה, ככה להתאוורר. החבר'ה לא שמו לב, אני הלכתי לדבר בטלפון, והאוטובוס ברח לי. זה מאוד מסוכן שם בלילה, מאוד מסוכן. בטח מג'ונגל. דורון, אני עמדתי ואמרתי לבורא עולם, בורא עולם. צדקה תציל. ממוות. ממוות. אני לפני 24 שעות הבאתי $1,500 לזוג, צדקה, כדי שיהיה להם שבת קדושה. תציל אותי. אתה לא תאמין. אחרי 5 דקות מגיע רכב פרייבט. מי יוצא מהרכב? גיל, זה שהבאתי לו. הוא היה בדרך לשדה התעופה. הוא אומר, הרב, הוא עושה פה לבד. הוא אומר, אני חייב להגיע לאוטובוס. ברח לי, לכיוון איזה מקום. עליתי איתו והוא לקח אותי. אני מנסה לחשוב מה הייתי עושה אם הוא לא היה מגיע. אבל ראיתי מה זה צדקה תציל ממוות. אותו אחד שהבאתי לו צדקה, הוא זה שבא להציל אותי. על המקום. מי יודע אם לא היה מגיע לי חס ושלום איזה משהו. אבל בזכות הניסיון של הצדקה, הצלתי ממוות. אפשר להמשיל את זה למשל, אם עכשיו בן אדם בא ועושה חסד עם ילד. אמת. אז אבא שלו, ברגע שהוא רואה את אותו אדם שעשה חסד עם הילד שלו, ובאותו רגע הוא מתמוגג ממנו, הוא רוצה להחזיר לו באותו רגע, רק תבוא, תאכל, תיג'ב. אז תחשוב, הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה, שהוא ברא את הרגש של האהבה. כמה הוא. ואתה בא ואתה נותן לילדים שלו, איזה זכות. כמה זה על המקום וכמה זה כפלי כפליים. צדקה תציל ממוות, לתת מהצדקה, לתת משלך לשני, ורואים ישועות. צדקה תציל ממוות, תציל ממוות ממש. שמענו מהסיפורים של הרב, גם בג'ונגלים, גם בבתי החולים, איך שהצדקה מתגמלת באותו רגע. במילה נתן, כאשר בן אדם נותן, המילה נתן, גם מהסוף להתחלה וגם מההתחלה לסוף, זה עדיין נתן. כי כאשר אדם נותן, בוודאי שהוא יקבל. ובטח ובטח אם אתה עושה חסד עם הבנים של הקדוש ברוך הוא. יהי רצון שנזכה ונתחזק במידה הזאת. צדקה תציל ממוות ותיתן לנו חיים.